רוצים לאחל לך המון מזל טוב מעיריית הרצליה, הבת המקסימה שלך הודיעה לנו שיהיה לך יום הולדת, אמרנו חייבים לבוא ולהגיד לך מזל טוב. אז עיריית הרצליה וראש העיר מוסרים לך המון המון מזל טוב, בריאות, אריכות ימים, הבאנו לך גם פה איזה משהו שישמור על הכושר, שיהיה לך ככה להפיק את השעמום בבית, מאחלים לך המון מזל טוב. Salve.